שלום הרב יגאל כהן. שלום וברכה, שלום לך, שלום לכל הצופים והצופות. ברוך הבא לבית החדש שלנו. כן, ברוך השם. לאולפן. מה שלומך? מצוין, ברוך השם. היית קצת בחופשה, דיברנו על זה בפעם הקודמת. חופשה, קצת מנוחה. קצת שיעורים. קצת שיעורים, קצת אמריקה. כן. כן. נו, מה, תספר לי קצת חוויות. חוויות הכי טובות שבעולם, כל מה שהשם עושה זה הדבר הכי יפה והכי מתוק בעולם. תובנות חדשות, כוחות חדשים, שמחה חדשה, חודש אלול. צריך מה שנקרא לתת גז. לגמרי, לגמרי. אנחנו בתוך חודש אלול, חודש הרחמים והסליחות, נכנסנו. תשמע, אני מבחינתי בהרגשה שלי לפחות זה חודש אלול אחר לגמרי, אני מרגיש אותו בצורה אחרת לחלוטין. אני כל בוקר מחדש מתפלל להרגשת השם בצורה שכמו שמתארים את זה בחסידות, המלך בשדה. כן. אתה יודע. הרי אנחנו גדלנו, גם אתה וגם אני, על איזה מין סוג של עיראה כזאת בחודש אלול. חודש אלול היה רעידות ופרקוסים, ואיך מגיעים לראש השנה, ואיך מגיעים ליום כיפור, ואוי ואבוי, ומה הולך לקרות לנו, ואתה יודע, ונעבור או לא נעבור את המבחן, את הבית דין הזה למעלה. והתפיסה שלי לפחות השתנתה בשנים האחרונות, בגלל שיעורים שלך, בגלל לימוד, בגלל דברים נוספים שעשינו, אבל אני יודע שיש הרבה מאוד אנשים שעדיין מרגישים את החוויה החרדתית הזאת מחודש אלול, אולי מהילדות שלהם, אולי מסיפורים שהם שמעו. בוא נסדר רגע את הדבר הזה. כן, זה ממש נקודה מאוד חשובה. חודש אלול זה חודש שבו אנחנו אמורים להשתדל להיות יותר טובים. זה ברור. כלומר, ראש השנה זה יום הדין. היום שבו הקדוש ברוך הוא שופט את כל העולם כולו. כולם עוברים לפניו כבני מרום. כלומר, הקדוש ברוך הוא, כל מה שיקרה איתנו בשנה הבאה, הקדוש ברוך הוא דן אותנו ושופט אותנו ביום ראש השנה. מזה אסור להתעלם. זו מציאות, זו גמרא, מסכת ראש השנה, שבו בעצם הקדוש ברוך הוא קובע מה יהיה איתנו בשנה הבאה. כמה כסף, כמה בריאות, כמה ילדים, כמה משפחה, כמה חברים, כל פרט, אפילו כמה אפצ'י נעשה במהלך השנה הבאה. ממש. עד כאן זה מפחיד. זה לא מפחיד. למה? תסביר לי. אם אני הולך עכשיו ולפני אבא שלי לעמוד בפניו, ואבא שלי עומד לשפוט אותי, ואני יודע שיש לי טכניקות מאוד טובות ואהובות ומצוינות כדי לשכנע אותו, אני לא מפחד. כשאני יודע שזה תלוי בי, פחד משתק. מה המטרה של פחד? לגרום לך, מה? לעשות דברים טובים יותר? יש לי שיטה הרבה יותר טובה. תאהב ותעשה דברים טובים יותר, למה לבוא ממקום של פחד? לא, אתה יודע, כי כשבן אדם מגיד עולה על איזה מקום מסוכן, כשיש לו פחד, אז הוא יודע מה גבולות גזרה שלו, ימינה שמאלה, מסתכל קדימה, מבין את המהלכים. זה איפה שהוא גורם לו לאיזה זהירות מסוימת. ודאי, שפחד גורם להירתע מכל מיני דברים, אבל אני חושב שהרבה יותר חכם לבוא אליך ולהגיד לך, אל תעלה למקום מסוכן, לא בגלל שאתה חס ושלום תתפוצץ ויקרה לך משהו לא טוב, אלא פשוט מאוד. כיף לך הרבה יותר ללכת במקום בטוח ושמח. יש שני דרכים שבהם אדם יגיע למצות את עצמו, למצות את הפוטנציאל האדיר שטמון בתוכו. אחד זה פחד. כן. תיזהר, תיזהר ותיזהר. והרמב״ם כותב שזה דרך לא נכונה. היא נכונה אולי לעמי ארצות, לאנשים שאין להם חוכמה, בינה ודעת. אז הוא לא מבין כלום, אז אתה צריך להאם עליו. זו דרך היחידה להגיע אליו. כן. אבל בן אדם נורמטיבי, חכם, מבין עניין, הדרך של השם יתברך היא יפה. חשוב לי מאוד להסביר את הנקודה הזאת. הדרך היא, תורת השם תמימה משיבת נפש. מה אהבתי תורתך כל היום משיחתי. הקדוש ברוך הוא עשה ברא עולם וברא תורה. התורה שלו יפהפייה, מתוקה. השבת היא יפה. המצוות הם יפים, הם נהדרים, הם מחכימים, הם נפלאים. אם אני עכשיו רוצה לשכנע אותך להתקרב לבורא עולם, אומר הרמב״ם, הדרך הנכונה זה, בוא תכיר את המתנות שיש בתורה, את היופי של בורא עולם, את היופי של הקשר שלך איתו. קשר עם בורא עולם, קשר של אהבה, קשר של ביטחון. לפחד מעונש זה יראה, הזוהר כותב על זה דברים קשים מאוד. על מה, על פחד מעונש? פחד מעונש, בוודאי. וואלה. למה שתפחד מעונש אם בסופו של דבר אתה יכול לחזור בתשובה ולתקן את המעשים שלך. אז אם ככה, למה התורה צריכה את זה? הנה, אנחנו חוזרים על זה כל פרשה ופרשה, כל פעם הסיפור הזה של מה יקרה אם ומה יקרה אם ומה יקרה אם. נורא מלחיץ. נורא מלחיץ, ואני רק רוצה לעשות סדר בעניין. על איזה פחד אנחנו מדברים? פחד ממה יקרה? אני עכשיו צריך להניח תפילין בבוקר. אוקיי. אני צריך לשמור את השבת. אני צריך לתת צדקה. אני צריך לעשות מצוות. אוקיי? מתי הפחד פה נכנס? אני אנסה לעשות סדר, איפה הפחד הזה נכנס? אם אני לא אניח תפילין יקרה עונש, למה לעשות את זה בצורה כזאת? אם אני אניח תפילין, אני אעשה נחת רוח לבורא עולם, אני רוצה לשמח אותו כי אני אוהב אותו. כלומר,
אלא מה? אם עברתי עבירה, אני צריך לפחד מעונש? אולי שם נכניס את הפחד? גם לא נכון. אז למה צריך את זה בכלל? צריך את זה כאנשים שאין להם חוכמה בינה ודעת. עם ישראל כשביציאת מצרים היה עדיין רחוק מבורא עולם. הם היו בממתת שערי תומה. ואומר חובת הלבבות שהקדוש ברוך הוא כתב את העונשים בתורה כי הם היו במצב של חוסר דעת. כלומר, בתובנות שלהם הם לא היו ברמה גבוהה, והיה חייב להזהיר אותם, תיזהר לך. אם אתה תעשה פעולה כזאת וכזאת, היא מאוד מאוד מסוכנת, אתה תקבל עונש. אפילו שזה אותו עם שכתוב עליו כל כך הרבה דברים טובים, נכון. וראו מה ששמחה כן. ראתה וכו'. הם זכו לראות מראות נשגבים, אבל אל תשכח מאיפה הם באו. Mm-hmm. עכשיו, חשוב מאוד לדעת, גם הפחד, בוא נגיד יש פה שתי שיטות, אחד פחד ואחד אחד כן. אהבה, כן. אנחנו נדבר עוד מעט על אהבה. איפה נכניס את הפחד? אחרי המעשה העבירה או לפני מעשה העבירה? אני חושב שלפני. יפה מאוד. כי אחרי מה זה יעזור? לפני צריך פחד, כן? אל תעשה טעויות כי יש להם מחיר. זה בהחלט נכון. אבל אחרי המעשה, פחד כבר לא יעזור. מה, אדם עכשיו חס ושלום עשה מעשה לא בסדר. לא יודע, באיזשהו מצב בחיים שלו עשה מעשה לא בסדר. מה תגיד לו? בוא תפחד מעונש? למה? גמרת אותו. מה יעזור שהוא יפחד מעונש? הוא יעמוד ויחכה עכשיו חס ושלום. הפחד שאתה מדבר עליו זה פחד שאנשים מחכים, הנה הקדוש ברוך הוא הולך להעניש אותי. זה ודאי לא נכון. אוקיי. אתה מבין אותי? מה אני צריך עכשיו? אדם שעכשיו בא אליך ואומר לך, מושיקו היקר, נפלתי בזה וזה וזה. אוקיי. מה אתה אומר לו? נגיד ואתה בשיטת הפחד, נניח, כן? אתה בשיטת הפחד, אתה אומר לו, אוקיי, תפחד מעונש? צפה פגיעה חמורה? תחכה עכשיו לעונש? ודאי שלא תגיד לו את זה, זה לא נכון. מה תגיד לו? לך, תתקן את המעשים, תבקש סליחה, תתחרט על מה שעשית, תקבל על עצמך מכאן ולבא, שלא לעשות את זה יותר, אל תחשוב לאותו מקום שנפלת. זו ההשקעה הנכונה של האנרגיה שלך, לא בפחד. כשאנחנו מערבבים פחד, הוא מתערבב לנו, ואנחנו לא יודעים איפה להכניס אותו, אנחנו מכניסים אותו במקומות הלא נכונים. פחד שאתה מדבר עליו זה הרגשה שאדם הולך כל היום, בהרגשה, הנה השם הולך חס ושלום להכות אותי, הנה הפרנסה חס ושלום הולכת להיפגע, הנה הבריאות הולכת להיפגע, וזה דרך אגב אומרת הגמרא במסכת ברכות דף סמך, שזה הטריגר עצמו להביא את הצרות על הבן אדם. כשאדם הולך בהרגשה, הנה אני הולך להיענש, השטן אומר, ריבונו של עולם, אפילו הוא מודה שמגיע לו עונש, בוא תיתן לו. אז בעצם, כאשר יגורתי בא לי, זה הסיפור. אנחנו גורמים לעצמנו, מפחד שאנחנו מחדירים לעצמנו, להביא על עצמנו את העונשים ואת הגזרות האלו? ממש ככה. זה כתרוג שנגרם על ידי, כתוצאה מזה שאדם לא סומך על השם יתברך. חשוב לי מאוד להבהיר את הנקודה הזאת. יש עונש בתורה. שלא ישמע כאילו אין עונשים. נכון. יש, בורא עולם כתב בתורתו הקדושה, אי אפשר להתעלם מזה. יש עונשים. העונשים האלה נבראו ונעשו ונכתבו כדי להזהיר אותנו לפני שאנחנו עושים פעולה אסורה. כלומר, בן אדם שבא לגזול, בא לו עכשיו לקחת כסף שלא מגיע לו באיזושהי דרך לעקוץ מישהו, לרמות מישהו, להעלים משהו, לא משנה. זה אסור, בורא עולם אסר את זה, לא תגנובו. אז בורא עולם אומר לך, תשמע, לפני שאתה עושה את הפעולה, תיזהר. זה יגרום לך לנזק, אתה תשלם על זה מחיר כפול ומכופל. כדי להרתיע אותך, אל תעשה את העבירה. אוקיי. נפל, לא החזיק מעמד, לא יודע מה קרה שם, נפל. עכשיו נכנס השלב של תהליך התשובה. כשאתה מפחד מעונש, זה אמור לגרום לך לחזור בתשובה. זה לא אמור לך להיות בפחדים. אתה לא אמור עכשיו לשבת בפחד ולהגיד, וואו, הנה זה מחכה, הנה זה נופל, הנה זה מגיע. זה לא התהליך הנכון. התהליך הנכון, אני מבין את הטעות, טעיתי, וידוי, חרטה, קבלה לעתיד. אלו שלושה תהליכי התשובה שכל יהודי חייב לעשות אחרי. זו האנרגיה שצריך אדם להשקיע בה. לחזור בתשובה, לתקן את המעשה, העוולה שהוא עשה. באחרי ולא בלפני. באחרי, גם לפני. לפני הוא צריך לדעת, יש מחיר. כן. להימנע מזה. באחרי, לא לשבת ולפחד. כי כשאדם מפחד, פחד פחדתי, כך אמר איוב. איוב נפלו עליו את כל הצרות שבעולם. נכון. סיפור ידוע ממפורסם, כן? הוא היה עשיר גדול, חכם גדול, צדיק גדול, מושלם. ילדים מושלמים, פרנסה מושלמת, בריאות מושלמת, זוגיות מושלמת, הכל היה אצלו פרפקט. ובסופו של דבר מה שקרה, ביום אחד הכל קרס. ואז אמר איוב, דבר אחד הייתי, פחד, פחדתי והייתני. פחדתי כל הזמן לאבד את כל הטוב שיש לי. וזה הגיע בסוף. ואשר יגורתי, יבוא לי.
אז איך מטפלים בדבר הזה שקורה לנו פה, בתוך הדמיון? כן. כשאנחנו נכנסים לאיזה מין לופ אינסופי כזה של באמת מה יבוא לי ומה יקרה לי ומה עשיתי והפשפוש הזה במעשים שלנו, הרי זה קרה לגדולים מאיתנו, אתה יודע, יעקב אבינו אפילו הגיע לדרגה הזאת של לחשוב מה יקרה לו בגלל שהוא הרגיש שהוא חטא, דוד המלך אותו דבר, כן. הרבה מאוד גדולים. זה משהו שבכלל אדם יכול להתגבר עליו? בוודאי. אתה אדם שיודע שחס לשלום הוא טעה, גם דוד המלך כשנתן הנביא בא אליו ואמר לו, על חטא, אתה הוא האיש, הוא אמר, חטאתי להשם. חטאתי להשם. הוא מיד עשה את הפעולה הנכונה ביותר. זאת התשובה בעצם. שזה מצוות התשובה. וזה חודש אלול. חודש אלול אנחנו עסוקים בלתקן. אנחנו לא עסוקים בלפחד מעונשים. לפחד מעונשים זה טריגר להביא עלינו עונשים חס ושלום. הפתרון הוא לתקן את המעשים. תהיה ממוקד מטרה. אם אתה ממוקד עכשיו בפחד שלך, אתה חסר עונים. אתה חוסר עונים, אתה גם לא, אין לך את האנרגיה הזאת לבוא ולעשות משהו מיוחד לקדוש ברוך הוא, כי הוא בעצם מחפש אותך כל הזמן. תגיד, ומה קורה הרב בתנועה הזאת שבחודש אלול, שגורם לזה שאני מסתכל רגע ימינה ושמאלה, רואה את כל השכונה שלי מפוצצת בנערים ונערות שמגיעים לבתי כנסת, ואתה יודע, אתה לא רואה אותם במהלך השנה עושים נכון. את זה. מה קורה פה כאילו? מה יש בדבר הזה, בתקופה הזו, שגורם לאנשים? זה אור גדול שקדוש ברוך הוא מוריד לעולם בתהליך התשובה. אבל אני חושב שזה גם משהו שבא ממקום של אהבה, וזה חשוב מאוד. שני דרכים יש לך להתקרב בחודש אלול. אדם שקם לסליחות, אני שואל אותך, למה אתה קם לסליחות? אחד יגיד לך, אני מפחד. אני מפחד. תוצאה מהפחד שלי, אני בא לבקש סליחה. השני בא להגיד לך, אני בא ואומר לך, אני אוהב. אני אוהב. אני רוצה לבקש סליחה. אם פגעתי באבא שלי שאני אוהב אותו מאוד, אז אני מאוד מאוד ארצה לבקש ממנו סליחה, לא בגלל שאני מפחד שהוא יעשה לי משהו, בגלל שאני אוהב אותו. כן. זה נקרא עבודת השם מאהבה. המדרגה של האהבה היא הרבה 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 יותר גבוהה מאשר העבודה של יראה, והרמב״ם כותב שזה המדרגה הגבוהה ביותר שאפשר. אז בעצם אותו הדור הזה שלנו עכשיו, מרגיש משהו שדורות קודמים לא הרגישו? אני חושב בגלל המדיה שהיא מפותחת מאוד, בגלל שיותר קל להגיע לליבותיהם של אותם נערים, בגלל שהם מחפשים משמעות בחיים. היום הנוער... ריק לו. אין לו... יש ריק לו, ממש ריק. מה יש לו... מה יש לו... איזה משמעות יש לו בחיים? הוא מחפש משמעות, והוא רואה מעבר לכביש אנשים מלאים במשמעות, והוא רוצה להתקרב, הוא רוצה להרגיש קרוב. הוא רוצה את הביטחון הזה שאף אחד בעולם לא יכול לתת לו. מי יכול לתת לו את הביטחון הזה שבעצם הקדוש ברוך הוא שומר עליי, אוהב אותי וייתן לי מה שאני צריך? אתה יודע מה מדהים? אני פוגש אנשים ברחוב, מספרים לי שהם רואים את התוכניות שלנו, חלקם צורכים את זה בזמן אמת בשידור עצמו, אתה יודע, כן. בצהריים, וחלקם מגיעים מחוף הים, הבילוי שלהם של יום שישי, מכל מיני, והולכים רגע לבדוק את זה בצפייה נדחית, מה שנקרא. כן. והם אומרים לי, תשמע, זה מכניס אותי לשבת אחרת, וזה, אז אני שואל את עצמי, כמובן לא שופט אף אחד, אתה יודע, וזה, שואל את עצמי, איך הוא מגיע מסיטואציה שהרגע הוא ראה את מה שהוא ראה, היה איפה שהוא היה, בא מהמסיבת טבע שלו, מהחוף ים שלו, ועכשיו זה מה שמעניין אותו, לראות אותנו יושבים ומדברים תורה. כן, זה מספרים אדירים, זה, אני חושב שזה נהירה, והשלחתי רעב בארץ, נבואה שמתגשמת למול עינינו, והשלחתי רעב בארץ, לא רעב ללחם ולא צמא למים, זה משהו נפלא שקורה. אי אפשר לשפוט אותם, כי הם באמת באו ממקומות רחוקים, מקומות שאתה יודע, לא היו קרובים לזה, והם באים ורואים את האפשרות הזאת לשמוע דברי תורה, דברי אלוקים חיים, לשמוע אותנו מדברים על פרשת השבוע, על החיים, על להכניס את בורא עולם לתוך החיים האישיים שלנו, לקשיים שלנו, לחרדות שלנו, לבלבולים שלנו, לפרנסה שלנו, לבריאות הנפש שלנו. וזה בעצם משהו שכל אחד רוצה לשמוע, שיש לו אבא גדול, שיש לו מישהו למעלה שאוהב אותו. והנקודה הזאת של אבא אוהב אותך, זה נקודה כל כך חשובה. אני אומר את זה, מי שלא מבין את המשמעות הזאת, תראה, מושיקו היקר, אנחנו מצווים לאהוב את השם יתברך. אני ואתה מצווים, כל מי ששומע אותי בעולם, כל יהודי ויהודיה ברחבי תבל, מצווים ואהבת את השם אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל נפשך. טוב, כבר דיברנו על הציווי הזה שהוא קצת... לא, הוא ציווי הכי יפה בעולם לדעתי. יפה, ברור, קצת קשה, להכריח אותנו לאהוב, אתה יודע. דברים טובים בדרך כלל הם קשים. שום דבר טוב לא הולך בקלות. אוקיי. תעבוד. אנחנו לא מפחדים מעבודה. אנחנו נעבוד ונגיע לזה. כל אחד צריך להגיע, להגיד, אני אגיע לשם. אבל יש יום שאני אוהב אותו יותר, יש יום שאני אוהב אותו פחות. אתה יודע, זה עליות וירידות, זה מין... אשתי, בשיעור שאלו אותי הרב, על מה אתה חוזר בתשובה? אוקיי. אז אמרתי, על זה שאני אוהב אותו יום אחד פחות ויום אחד יותר. וואו, אני צריך לאהוב אותו כל הזמן יותר. אני לא מספיק אוהב אותו. אני אוהב אותו מאוד, אבל אני לא מספיק אוהב אותו.
בימים החלשים שלי, האהבה שלי דורכת. ועל זה אני צריך לתקן, אני צריך לחזור בתשובה. מה עושים כשאהבה דורכת, הרב? איך אתה בעצמך? שנייה אחת, אני רק אסיים את הנקודה הזאת. כן. אדם שכל הזמן מתנהל בפחד, הוא מפחד שהקדוש ברוך הוא מעניש אותו, הוא לא יכול להגיע לאהבה. פשוט מאוד. תאר לך שאני, חס ושלום, יאיים עליך, או אתה תאיים עליי, שאם אני לא אעשה כך וכך, אז אתה תעשה לי כך וכך. בסופו של דבר, אני אעשה כי אני מפחד ממך אולי. אבל לאהוב אותך, לא אוהב אותך. כי אתה כל הזמן מאיים עליי. כן, כמו מפקד. בדיוק. יש מפקד שבא משכנע אותך, תשמע, נשמה התורה שלי בשבילך ובשבילי, בוא תעשה את העבודה שלך כמו שצריך, ואתה אוהב אותו. אבל יש מפקד שמאיים עליך מחבוש, שבת בבסיס, או כל מיני עונשים אחרים. אתה תעשה את זה כי אתה מפחד, אבל אתה לא תאהב אותו. אתה יודע, זה מזכיר לי כי בצבא שלי, כשאני הגעתי מטירונות שהייתי קצת בעייתי בה. מה שנקרא, אתה יודע, אתה מכיר את הסיפורים הידועים. וכשהגעתי למפקד הישיר שלי ביחידה שהגעתי אליה, הוא אמר לי, טוב, ראיתי את הגיליון שלך מהטירונות, יש לנו שתי דרכים. או שאתה מחליט ללכת איתי בטוב, אני אפנק אותך, אני אדאג לך, יהיה לך טוב, אני הבנתי, אתה טלנט, אתה רדיו, אתה פה, אתה שם, יהיה בסדר, אני אעזור לך. או שאתה הולך איתי כמו שהלכת בטירונות ואני הולך להמלא לך את החיים. לדעתי זה קצת דומה למה שנאמר לנו בפרשה. כאילו הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו, אבל כמו אבא טוב כזה, אתה מבין למה אני מתכוון? אמת. עכשיו, יפה מאוד, הדוגמה שלך היא קלאסית. כשהתחלת להתנהג ועשית את הדברים שלך, לפי היכולות שלך, אתה פחדת מעונש? לא. כי ידעת, יש לי הבטחה, אני אהיה לטוב, אני אקבל טוב. טעית ועשית טעות, מה עשית? הצטערתי. הצטערת, ביקשת סליחה מסתמה, אם היה אפשרות לבקש סליחה. בוודאי. והמשכת הלאה בדרך הטובה. זה בדיוק כמו שאתה צריך לעשות גם עכשיו. אתה צריך לאהוב את בורא עולם. אני באתי לשידור הזה, לא בשביל כבוד, לא בשביל כסף, ולא בשום דבר. כי אני אוהב את בורא עולם, אני רוצה לקרב את הילדים שלו. לחזק את הבנים ואת הבנות שלו. זו הסיבה שבגינה הגעתי לפה. ואני מקווה שגם אתה עושה את זה ככה. זו הדרך הנכונה. אני חלוטין. זו הדרך הנכונה לעשות פעולות בעולם הזה, לכבוד בורא עולם. כדי לסגור את המעגל הזה של חודש אלול, במה לדעתך אפשר דווקא עכשיו, בתקופה הזאת, אחרי שנה כל כך... אין מילים כבר לתאר את השנה הזו. נכון. מה אפשר לעשות דווקא בשנה הזו, בחודש אלול, בשתי דקות? קודם כל, לתקן, לפשפש במעשים. כל אחד יש את החולשות שלו. אני לא יכול להגיד לך חולשה כללית, אני יכול להגיד לך שלכל אחד, לב יודע מרת נפשו. כל אחד מאיתנו יודע במה הוא חלש. אחד לא מכבד את אשתו, אחד בלשון הרע, אחד בשמירת העיניים. מסתכל במקומות שאסור להסתכל. אחד בכסף, אחד בכעס, אדם כעסן. אני לא יכול לתת לך נקודה ספציפית, כי יכול להיות שבשבילך אני אדבר איתך על כעס ואתה תגיד מה הוא מדבר, זה לא קשור אליי בכלל. כן. או אני אדבר איתך על כסף ואתה תגיד אני הכי ישר בעולם, מה הוא מדבר, זה לא קשור אליי. אבל למישהו אחר יגיד וואו, דיבר ממש אליי. לכן הנקודה משתנה בין אדם לאדם. לכל אחד מאיתנו יש מערכת שהוא טוב בה ומערכת שהוא חלש בה. זה הזמן. אם אתה רוצה לשכנע את בורא עולם, זה כן. ששנה הבאה תהיה טובה יותר, שבעזרת השם המלחמה הזו תיגמר בניצחון מוחלט של עם ישראל, שהפרנסה שלך תהיה טובה, שהבריאות שלך תהיה טובה, תקן את מה שאתה חלש בו. הזוגיות שלך אתה חלש בה, תתחיל לעבוד עליה, תלמד, תשתפר, תהיה טוב יותר. הזוגיות שלך חלשה, שלום בית שלך לא טוב, קדימה, להשתפר, ללמוד, להחכים, להיות טובה יותר. שבת, מי שחלש בשבת, קשה לו בשבת. נופל מדי פעם בשבת, חזק את החולשות האלה שלך בשבת, תמצא סביבה תומכת לשבת שלך כדי שתוכל לשמור את השבת הקדושה. אותו דבר לגבי כסף, אם אתה חס ושלום בכסף במקום העבודה לא ישר, בוא תקן את זה מאמי, כדי ששנה הבאה בעזרת השם הקדוש ברוך הוא יפתח לך. וחשוב לדעת שבאמת אנחנו לא יודעים כמה הקדוש ברוך הוא יכול לפתוח לנו בשנה הבאה. כן. זה מספרים אדירים. זה כל כך חשוב מה שאתה אומר, הטיפים האלה, ואנחנו לפני שאנחנו רוצה להפסקה, אני רק אגיד את זה, כי יש לפעמים תחושה שאנשים מגיעים רגע למומנטים האלה, אתה יודע, שאלה של לפני החגים, אם זה חודש אלול, אם זה החגים עצמם, באים לבית כנסת, חטאתי, אביתי, פשעתי, סלמתק, נגמר הסיפור, כאילו חזרנו לאותה הנקודה. כאילו עשיתי את שלי. זה לא נכון. בוודאי לא נכון. אדם צריך להשתפר כל הזמן. אני חושב שבסופו של דבר, כשאנחנו משתפרים, זה לטובתנו. כשאדם לא נקי בכסף, בענייני כספים, בסופו של דבר, הפסד הוא כולו שלו. כן. תחשוב כמה קשיים עברנו בשנה האחרונה, מהשביעי באוקטובר, כמה צער ויגון, כמה, הזקן שלי נהיה לבן כולו, היה לי קצת שחורים, נכון. נעלמו כולם, רק מהשנה הזו של הניחום אבלים והחיילים שנפלו. גם שלי רבנו, כן. זה מטורף, עברנו שנה לא קלה. ממש. אני אומר, אם הייתי יודע השנה שעברה, שאני יכולתי לעשות משהו,
אני כלפי עצמי, לא כלפי אחרים, כלפי עצמי, להיות טוב יותר, אני הייתי עושה את זה בכל הכוח שלי, כדי שלא נגיע לשנה כל כך קשה. אז עכשיו, עברנו את השנה הזאת. נרצה או לא נרצה, עברנו אותה. שנה הבאה מה יהיה? שנה הבאה אנחנו נשתדל. אני עכשיו צריך לתת, מה שנקרא, לתת גז, להיות הכי טוב שאני יכול, להשתפר בכל המובנים שלי בחיים, במידת הכעס. אנשים כעסנים הם מצב לא טוב. אם אתה לא מבין שכעס זה אחד מהמידות המגונות ביותר בנפש האדם, אתה חייב לעצור עכשיו ולהגיד, שמה, אני הולך לעבוד על זה. זה בדיוק מה שאנחנו צריכים לעשות, לעצור עכשיו, לקחת הפסקה, כן. שתות איזה שלוק קטן ולחזור לחלק השני. נפגשים. חזרנו, הרב יגאל כהן. אנחנו בפרשת כי תצא. כן. בוא ניגע בה קצת. כן. הפרשה מורכבת. מלאת נושאים, מלאת כן. עניינים. ואני הסתכלתי בפרשה הזאת על הרבה מאוד דברים. יש שם גם כל מיני קפיצות כאלה מנושא לנושא. משה רבנו הרי עושה סיכום בכל הספר. אבל במקרה הזה, שמתי לב שבפרשה הזאת יש המון קטעים הומניטריים, אם אתה מבין על מה אני מדבר. כן. הרבה דברים שקשורים באנושיות, בבינינו לבינינו. כן. הרבה הוראות כאלו. בוא נדבר רגע על זה, בנושא הזה של התורה, כי הרבה אנשים לא יודעים באמת שהתורה היא מלאה ברחמים. ברחמים. ממש רחמים. השם מצווה עלינו, והלכת בדרכיו. והלכת בדרכיו, מהו רחום, אף אתה רחום, מהו חנון, אף אתה חנון. אדם שיש בו רחמים, מידת הרחמים, הקדוש ברוך הוא מתנהג איתו במידת הרחמים. מידה כנגד מידה. אדם שהוא קשוח, יש אנשים שמרגישים צורך להיות קשוחים, כי זה מה שיקדם אותם בחיים. כן. זה נראה קידום הרעי, אבל זה לא יהיה קידום אמיתי. אם הקשיחות הזאת מביאה אותה, קשיחות אני מתכוון לתקן אנשים בצורה של צעקות. אני אטפל בך, אני אעניש אותך, אני כך ואני כך ואני כך. הקדוש ברוך הוא אומר, אני גם יודע להעניש. אני גם יודע לטפל, אני גם יודע להיות קצר רוח. התורה היא מלמד אותנו להיות רחמן, השבת אבדה. אפילו כשיוצאים למלחמה על עיר, מבקשים ממנה קודם כל שלום. התורה מלאה, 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 גם הפרשה שלנו מלאה במצוות שמלמד אותנו דבר אחד, תרחם. אחד הדברים המדהימים שראיתי בפרשה, זה הנושא הזה שכשאתה מלווה כסף למישהו, או שאתה ממשכן, כן. נכון? מאוד חשוב. אתה לא נכנס אליו הביתה ומחכה ככה, מה עם הכסף שלי? בדיוק. כאילו, כל הדברים שהם הפך, מה שאנחנו מכירים מעולם הגביית חובות של היום, אתה מבין? כן. בוא נדבר על זה רגע. קודם כל, למה? הרי אני רוצה את הכסף שלי בחזרה, ונניח והבן אדם מאחר, או לא, אתה יודע, לא עושה את מה שסגרנו בינינו. זה בדיוק מה שאמרנו. מילה אחת, רחמים. נכון שמגיע לך כסף, אבל לפעמים הקדוש ברוך הוא אומר, תנסה לרדת רגע למקום של הצד השני. וזה קורה כל כך הרבה בחיים שלנו. תנסה רגע לרדת לצד השני שבאמת אין לו מה לאכול. אז אסור לך להיכנס אליו הביתה. אסור לך עכשיו גם, דרך אגב, לפי ההלכה, אם אתה יודע שאין לו כסף, אסור לך לבקש ממנו את הכסף. מה זאת אומרת? לא תהיה לו כנושה. אדם עכשיו חייב 100,000 שקל, אוקיי. וביררת ואתה יודע שהמצב הכלכלי שלו על הפנים, לא, הוא מצב לא טוב, אסור לך לדפוק לו בדלת ולהגיד לו, איפה הכסף? אתה מבייש אותו. אין לו אפשרות לתת. מה אתה עושה? אתה פשוט מוותר? לא, אתה מחכה. עוד חודש, בודק עוד פעם את המצב הכלכלי, מנסה לברר עם אנשים מה המצב הכלכלי שלו, אולי רווח לו, אולי יש לו. ואז אם אתה יודע שיש לו, תבקש, בבקשה תחזיר לי את הכסף. והכל בדרכי נועם. דרכי הדרכי נועם וכל נתיבותי השלום. התורה מלמדת אותי לרדת גם לצד השני. אותו אדם שחייבים לו 100,000 שקל, הוא בצדק. הוא אומר, תשמע, זה כסף שעבדתי בשבילו, נתתי אותו. מגיע לי את הכסף, אומר לך, הקדוש ברוך הוא, נכון. תכניס אותי רגע לתמונה. אם הוא יחזיר לך או לא יחזיר לך, זה אני גזרתי. זה בורא עולם אומר לך, אני מחליט אם הוא יחזיר לך את הכסף או לא יחזיר לך את הכסף. בוא ותיקח את האמונה התמימה והפשוטה שהקדוש ברוך הוא אומר לך, אני זה שלקחתי לך את הכסף, תכניס אותי לתמונה, תכניס את מידת הרחמים לתמונה. אני חושב שאדם בכל תנודות החיים צריך להכניס תמיד את הנקודה של רחמים. עם אשתו, קרה, עשתה טעות. קצת בזבזה יותר, קצת קנתה, לא הכינה, לא טיפלה, לא דאגה, לא משנה. צעקה עליו, אמרה לו איזה מילה ליד ההורים, לא במקום. טעות, קורה. לפני שאתה עכשיו בא ומנסה להחזיר, מידת הרחמים.
תרחם, תנסה לרחם קצת. זה אומר שבאמת כל רגע ורגע, לפני שאני עונה, לפני שאני מגיב, לפני שאני מבקש משהו בחזרה שלקחו ממני, או כל דבר אחר, אני צריך רגע לעשות איזו התבוננות עם עצמי, ולהכניס את הקדוש ברוך הוא לתוך התמונה, כאילו כביכול, הוא זה שחייב לי את החוב הזה? כאילו שהוא חייב לך, ולא רק זה, אתה היית רוצה שהקדוש ברוך הוא יתנהג איתך במידת הרחמים? רחם על היבא. זה מה שאנחנו חתנו לפניך, רחם עלינו. אנחנו כל חודש, נכון. כל חודש אלול מבקשים סליחה מהקדוש ברוך הוא. נכון. אומר לך הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה רחמים? תתנהג במידת הרחמים. אדם שצועק על הילדים שלו כשהם עשו טעות, הקדוש ברוך הוא גם יצעק עליו כשהוא יעשה טעות. אדם שחייבים לו כסף והוא מה שנקרא גברתן, צערנו הרב הגמרא, המשנה באבות אומר, על הלל הזקן שראה אותו הגלגולת שצפה על הזה ואמר לה, על זה שאתה רצחת, רצחו אותך, ומי שרצח אותך, ירצחו גם אותו. מידה כנגד מידה. כשבא גברתן וגובה את החוב שלו בדרכי אלימות, בדרכים לא נכונות, הקדוש ברוך הוא יום אחד ישלם לו באותו תשלום שהוא עשה את זה. בשביל מה אתה עושה את זה? איפה מידת הרחמים שלך? יש אנשים שבאמת אין להם מה לאכול, קורסים תחת הנטל. אין להם מה לאכול, לילדים שלהם, למשפחה שלהם. אתה לא עוצר לרגע להתבונן, אני ברוך השם יש לי מה לאכול, אני עכשיו ירד לחייו בשביל שיהיה לי עוד כמה מאות אלפי שקלים בכיס שלי, כשאני בעצם מאמלל בן אדם אחר, יכול להיות שאת הכסף הוא ישיג, כי הוא יפחד ממנו. ברכה לא תהיה שם. כן. אני חושב שזה גם בכל דבר, גם במקצועות שלנו, הרי אתה יכול לקוח, אתה יכול לקחת למקום כזה של לאיים או להגיד, אם הוא קודם, אז אני לא, ואתה יודע, כל מיני, בעולמות שלנו, ברדיו, מי מקבל בחורה, מי לא מקבל בחורה, אני ברוך השם, זכיתי לא לשחק את המשחק הזה אף פעם, אבל אני מנסה רגע להבין מה מניע האנשים לחשוב שככה מביאים תוצאות. כי זה התוצאה הכי מהירה והכי קלה. הכי קל. יכול לצאה להקפת. הופק על השולחן, אדם עכשיו בא למשרד ממשלתי, מבקש תעודת זהות חדשה. כן. לא, אי אפשר, יש בעיה, תבוא מחר. אוקיי, סליחה, טעיתי. אוקיי, אני אבוא מחר. הוא הולך, הוא צריך לבוא מחר. חבר שלו בא, צועק, אני הופך, ואז כולם נבלים, כולם, אתה יודע? ומיד, הנה, טוב, הנה, קח את התעודת זאת. רק תלך מפה, כן. התוצאה היא הרבה יותר מהירה. זה דרכו של עולם. אדם עכשיו שאשתו מתווכחת איתו, לבוא לחתונה? לא לבוא לחתונה. אז אם הוא יהיה כזה רגוע, אוקיי, אני אשתדל, אני לא... אז הוא יצטרך לעשות משהו שלא בא לו לעשות, אבל אם הוא ידפוק על השולחן ונגיד, אני לא בא לחתונה, אני לא זה, אני לא מעוניין. היא תירתה ממנו, וואלה, השגתי. כן. הכי קל, הכי מהיר, תשלום מזומן. וואו. תשלום מזומן, אבל בסופו של דבר, ההפסד הוא הרבה הרבה יותר גדול. כי הוא מגיע ממה ההפסד הזה? ההפסד כי הקדוש ברוך הוא התנהג איתו באותה מידה. יש אנשים שעובדים, אני אתן לכם דוגמה. בחיים שלך אני בטוח שפגשת הרבה אנשים שהחיים זורמים להם. מתחתן מהר, זוגיות טובה, ילדים מהר, פרנסה טובה, כל זורם, משתבח שמולד. מה מבקש מקבל, מבקש מקבל, מבקש מקבל. יש אחד, חבר שלו, הכל שחור, משתבח שמולד, הכל על הפנים. עד שהוא מתחתן, משתבח שמולד, ואחרי שהוא מתחתן, הוא מתחרט שהוא יתחתן, ועד שבאים ילדים, וילדים כאלה, ופרנסה, הוא מביא את ה-10, 20, 30 אלף שקל שלו בחודש, אבל הוא עובד קשה מאוד בשבילה, מצאת החמה והצאת הנשמה. אתה שואל את עצמך, למה לזה השם נותן בקלות, ולזה הקדוש ברוך הוא נותן בצורה כל כך קשה? שאלה שנשאלת כל הזמן. כל הזמן. כן. צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. אחד מהתשובות, לא, זה לא תשובה חד משמעית, זה מתנהג במידת הרחמים. זה מעביר על מידותיו. זה מעריך, מעריך ערך הפיים. מוותר, שותק, מבליג, מעניק, נותן מעצמו גם לאחרים. השני, צועק, חותך. אני אראה לו מה זה. אני אחנך את הילד הזה. אני אראה לו, ואני אטפל בו, ואני אעשה לזה, ומי שבעבודה יקדם מישהו אחר ולא אותי, אני אעשה לו רגליים, אני אגרום שיפטרו אותו. אין בעיה. זה הדרך שלך? אתה רוצה להתנהג במידת הדין? הקדוש ברוך הוא פותח לו את הספרים, משתבח שמו לעד, קדימה מידת הדין. וואו, זה מדהים מה שאתה אומר, כי בעצם, אם אנחנו לומדים רגע מהעולם עצמו, אז באמת כמעט כל מי שאנחנו מכירים בעולם הדין, שמתנהג במידת הדין, פושעים וכל מיני כאלה, וזה בדרך כלל הסוף שלהם הוא לא טוב. בוודאי, תבדוק בהיסטוריה. וגם בגיל מאוד מאוד מוקדם. בוודאי, בוודאי. ומצד שני, מי שיש לו את הערך הפיים הזה, כמו שאתה אומר, ואת היחס הנכון לחברים שלו, לחברה שלו, לעבודה שלו, לעסקים שלו, גם כיף לעשות איתו עסקים, אז בעצם מגיע אליו גם השפע, זה סוג של אנרגיה כזאת. השפע מגיע באותה מידה שהוא משפיע על אחרים, גם בצדקה. יש אנשים שאני בא אליהם, תן לי אוכל לשבת. למה אתה לא עובד? נכון. למה? עכשיו, מה אתה תכנס לו לכיס? מה אתה תכנס לו? אתה יודע איזה בעיות פסיכולוגיות הוא עובר מסכן. אתה יודע את הבלבלות שיש לו בחיים. אתה יודע את הקשיים שהוא עובר. אתה יודע כמה ילדים יש לו. יכול להיות שהוא עובד ואשתו עובדת ועדיין הם לא גומרים. רק הגנים לילדים גומרים להם את כל המשכורת. מה אתה מתערב לו בכיס?
אתה רוצה להתערב? תתערב. אבל כשהקדוש ברוך הוא, אתה תבקש מהקדוש ברוך הוא, תן לי פרנסה בשפע, הקדוש ברוך הוא אומר לך תעבוד. באותה מידה. כלומר, אם אני אתנהג אליך באגרסיביות, בקשיחות, ידרוש את מה שמגיע לי על פי דין, לא בתור השעה אני מדבר, אני מדבר על אדם שמה שמגיע לי על פי דין. אני צריך קידום, אני צריך כך, אני צריך כך, אני צריך כך, ואני בא ודורש את זה בצורה אגרסיבית, ומה שנקרא יקוב הדין את ההר, יש ספרים למעלה בשמיים שהקדוש ברוך הוא משתמש בהם באותה מידה. יקוב הדין את ההר. מה רצית? הבריאות? אין בעיה. מגיע לך, לא מגיע לך, לא מגיע, בום. ילדים, אותו דבר, כל דבר ודבר. אני לא רוצה שהשם יתנהג איתי במידת הדין, אני לא רוצה. לא רוצה להיות במקום הזה שהקדוש ברוך הוא ידרוש ממני בצורה תקיפה. אני רוצה שיתנהג אליי במידת הרחמים, באהבה וברוב חיבה, בעדינות, בצורה עדינה, בצורה יפה. לכן אני משתדל, לא תמיד אני מצליח, להתנהג לאחרים במידת הדין. כשאנשים חייבים לי כסף, כשאנשים דיברו עליי בצורה לא יפה, או לא משנה, התנהלו בצורה לא נאותה כלפיי, אם זה משפחה, אישה, ילדים, חברים, דודים, קרובים, תלמידים, לא משנה. נכניס את הרחמים. אני תמיד מכניס את מידת הרחמים כדי שאני, קודם כל, כי זה הרבה יותר כיף. לחיות בעולם שאתה מלא וטעון, מבעבע כל הזמן, זה עולם אכזר. זה עולם, סליחה על הביטוי, מגעיל. יש אנשים עצבניים כל הזמן. ודרך אגב, זיגמונד פרויד, שהוא אבי תורת הפסיכולוגיה העדכנית, הוא טוען שכעס, סליחה, דיכאון זה כעס שקפה. ככה הוא כותב. דיכאון זה כעס שקפה. כן. Okay. כלומר, אדם כעסן, okay. שבסופו של דבר הוא לא יכול להוציא את כל הכעסים שלו החוצה, הוא נכנס לדיכאון. כעס מביא אדם לדיכאון. עצבות נגרמת על ידי כעס פנימי. אם אדם כועס כל הזמן על האישה שלו, על הילדים שלו, על החברים שלו, על התלמידים שלו, על העבודה שלו, על הפרנסה שלו, בסופו של דבר גם על הקדוש ברוך הוא נכנס לדיכאון, לעצבות. הוא לא בן אדם שמח, כי הוא כל הזמן כועס. הכעס הזה מבעבע. בואו נפסיק כבר עם הכעס הפנימי הזה ונכניס את מידת הרחמים ללב שלנו. אז מישהו חתך אותנו על הכביש. אוקיי, אתה לא יודע מה הוא עבר, אתה לא יודע לאן הוא ממהר, אתה לא יודע מה עובר עליו. יכול להיות שהוא בחוסר תשומת לב עשה את זה. תכניס לשם מידת הרחמים. תפסיק, אל תצעק, אל תחזיר לו, אל תרדוף אחריו ותעשה לו ברקסים מקדימה ומאחורה. תניח לו, כדי שהשם יניח לך. זה נקודה ראשונה, שהשם יניח לך. אבל לא פחות חשוב, אל תסבול בגלל טעויות של אחרים. וואו, זה מדהים. אל תסבול בגלל טעויות של אחרים, זה נכון. מישהו הכעיס אותך, אחי, אתה סובל מהכעס. אתה יודע, בפרשה הזאת הוא גם נוגע, משה רבנו, בנושא הנישואים והגירושים, שזה בעצם, אגב, שתי מצוות, גם נישואים וגם גירושים, כי כשצריך מתגרשים, אז מתגרשים, וזה כואב מאוד, כי אנחנו בדור כזה שאנחנו פוגשים את זה לא מעט, גם אני וגם אתה מתעסקים בעולם החתונות, אני מהצד המשמח, אתה מהצד המקדש, אבל יצא לי גם לא מעט לפגוש את הצד המתגרש, אפילו מזוגות שגם אנחנו נגענו בהם, וזה קורה, וזה קורה המון, ואנחנו שומעים על זה המון עכשיו, גם לאחרונה עם כל מיני אנשים ואושיות, ואתה יודע, והלב נחמר. ואתה אומר, למה? מה קורה פה שלא קרה אצל ההורים שלנו? מה קרה בדור הזה שזה מגיע למצב הזה שבאמת כל כך הרבה אנשים מחליטים להיפרד? כואב מאוד. נקודה מאוד כואבת, כי כשאתה שומע על זוג שמתגרש, אוקיי, אז אתה מדמיין את עצמך, הם היו בבית הדין, היה גט, כל אחד הולך לדירה שלו, היא הולכת לבית שלה, הוא הולך לבית שלו, חיים את החיים שלהם. אבל זה לא נגמר שם, בוודאי. זה רק מתחיל שם. זה הבר מצוות של הילדים, ימי הולדת של הילדים, זה החתונות של הילדים, זה החתונות של הנכדים, זה מין קרע כזה שנגרם ונמשך כל כך הרבה זמן, ואם הם לא יודעים לנהל את הגירושים כמו שצריך, לצערי הרב, לצערי הרב, אז זה סבל אחד ארוך ומתמשך, ואני אגיד לך את האמת, זה תלוי רק בנו. אתה שואל מה קרה בדור הזה? קשה לי להצביע על נקודה מסוימת. קודם כל, הפתיחות היום. פעם היום גרים בכפרים. נכון. כמה אנשים היו, הגבר היה רואה בחיים שלו? נשות הכפר. אז יש לו את האישה שלו, נשות הכפר, פחות או יותר אותה רמה. אז אותו דבר אישה, הייתה רואה את הגברים שבכפר. בסדר. בשליט בעלי, אין פה מציאות גדולות. גם דברים שרגילים אליהם ורואים אותם ביום יום, זה כמו איש מהמקולת, זה לא... בדיוק. אבל היום אנחנו בעצם רואים את כל העולם. היום אתה בטלפון שלך רואה נשים מכל רחבי תבל, אתה רואה עושר מטורף. אישה עכשיו רואה איזה בעל עשיר שאיזה, או גבר רואה אישה יפהפייה, או כל מיני דברים כאלה מכל רחבי העולם.
אנחנו פתוחים הרבה, הרבה יותר לכיוונים אחרים, במקום להתרכז בעצם במה שיש לנו בבית. אבל רגע, מה, לא ננצל את העובדה שבאמת העולם נהיה יותר מתקדם, יותר מתפתח, אז פתאום יש לנו גם מאמני כושר, ואפשר גם לשפץ את השפתיים, את העיניים, את, אתה יודע, את כל הדבר הזה. זה כאילו דברים שלא היו בעבר. נכון. אז נשים מרגישות הרבה יותר בביטחון, וגברים מרגישים הרבה יותר בביטחון, וקצת שרירים, וקצת, אתה יודע. אני לא בטוח שזה גורם לביטחון. תסביר לי. אני לא בטוח שזה נכון. אני לא בטוח שהפתיחות הזאת גורמת לביטחון עצמי. אני חושב שבדור הקודם היה יותר ביטחון עצמי. היום אנחנו פחות שלמים עם עצמנו. אנחנו פחות שלמים עם עצמנו, ולכן אנחנו מנסים הרבה, עושים קצת, מנסים לעשות יותר רעש וצלצולים כדי בואו תראו אותי. זאת אומרת, מנקודת הפתיחה אנחנו חסרי ביטחון לכתחילה. אני לא רוצה לפגוע באף אחד ולהגיד שאנחנו חסרי ביטחון, אבל אני לא חושב שהקדמה היא יפה וטובה אם אתה משתמש במקומות הנכונים. כן. הקדמה, אתה יכול להשתמש בה להפיץ אור, להפיץ אהבה, להפיץ טוב. כמו מה שקרה בימי סליחות עכשיו עם כל הציבור. כן, והנערים האלה והנערות שבאות, הם באים מדרך הטיקטוק. מישהו מפרסם בטיקטוק עכשיו שיש סליחות, הייתי בקרמיאל, מלא. פוצץ, כן. 14, 12, 13, אתה רואה ילדים שאתה יודע, מחר יש להם בית ספר. באים ומתחזקים ולומדים, משהו מדהים, מטורף. זה בעזרת הקדמה. הקדמה מביאה גם דברים טובים. אבל דבר אחד שמאוד מאוד מאוד חשוב, שמאוד מפריע לי בקדמה, ואתה נגעת בנושא של גירושין, שלפעמים באות אליי נשים בטענות, גברים ונשים בטענות, למה אתה לא מדבר על גרושים גרושות? על בעיות שלהם, על מה שהם חווים? ואחת מהסיבות שאני לא מדבר, כי זה כואב לי כל כך, שזה נושא שאני פחות, לא אוהב לגוע בו. וואו. הוא פשוט לא נעים לי בנשמה, לראות משפחה מתפרקת. אתה יודע, אני כל כך שמח שמשפחה, שמקימים משפחה, שזוג מתחבר ומביא ילדים, מקימים פה עוצמה. כל המשמח חתן וכלה כאילו בנה חורבה מחורבות ירושלים. הם בונים את ירושלים בחזרה על ידי עוד בית נאמן בישראל, וזה משמח כל כך, ומצד שני לפרק כזה דבר, זה קשה בעיניי, זה נקודה מאוד כואבת. יוצא לך גם מצבים שבהם אתה חותר להחזיר זוג שהתגרש? לגרום להם לחזור? מצווה, זה מצווה תעשה מהתורה להחזיר לזוג שמתגרש. אני טוען, אז אני טוען, זו דעתי, דעתי שאפשר למנוע את רוב הגירושין, לא את כל הגירושין. אוקיי. כי כמו שאמרת, התורה גם נתנה את האופציה של גירושין. אפשר למנוע את רובם, ואם תגידי להצביע על נקודה אחת שגורמת לנושא הזה הכואב של גירושין, ואני לא שופט אף אדם, הרבה באים אליי ואומרים לי, תשמע, פלוני התגרש, פלוני התגרש, בנימה של קצת זלזול. כן, ביקורת. ביקורת, ואני מאוד מאוד לא מקבל את זה. אתה היית שם? אתה יודע מה הוא עבר בבית שלו? אתה יודע מה היא עברה בבית שלה? איך אתה שופט אותו? איך אני יכול לשפוט, שמע, הזוג הזה התגרש והזוג הזה התגרש? כאילו, אם אני הייתי שם, זה לא היה קורה, מאיפה אתה יודע? מאיפה אתה יודע שאם אתה היית שם, זה לא היה קורה? איזה זכות יש לי לשפוט בן אדם בכלל? אתה יודע מה עובר, אני תמיד אומר בנקודה הזאת, אתה יודע מה עובר לו בראש? איזה בלבולים הוא עובר, איזה יצר הרע גדול יש לו. אז בוא ניתן אולי איזה טיפ, כי דווקא עכשיו, בדור של שפע, שיש בו הכל, והכל פתוח מול העיניים, כן. וברוך השם, אנשים גם עם מקררים מלאים וכסף תודה לאל, כן. ומכוניות וכל הדבר, וכל הדאווין, בוא נקרא לזה כמו שזה, איך גורמים לאותם אנשים, שאני חלק מהם, מן הסתם, להבין שהכל יפה, אבל הכל יפה לבלים, ומה שחשוב זה באמת מה שיש בבית. בדיוק. הגעת לנקודה. אני למשל רואה בית יפה. כן. אני רואה, זה יפה. אני לא מתכחש לזה שזה יפה. הוא לא שלי, וואלה, לא מעניין. באמת, לא שלי. תאר לך שאני יושב מול כל בית יפה ואני אגיד, וואו, כמה חבל שאין לי את הבית הזה. איך הבית שלי יראה בעיניי? אותו דבר אישה. אדם שמסתכל על אישה שהיא לא שלו, ומתלהב מיופיה. ולכן בורא עולם אמר, ולא תטור אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. היא לא שלי. אני אתפעל כמה שאני אתפעל, בסופו של דבר אני חוזר הביתה לאשתי. אם אני מתפעל בחוץ, אני לא אתפעל מאשתי בבית. אנחנו לא יודעים לעשות את האיזון בין הקדמה שפותחת לנו אפיקים למקומות רחוקים בכל רחבי תבל. אין לי אינסטגרם, אבל אמרו לי שבאינסטגרם היום אתה רואה חבר שלך בטיואן עם מטוס פרטי, באיזה חוף ים פרטי, ואתה בחוף שרטון בתל אביב שם, אתה יודע, עם עוד 300 סביבך. וכנראה שהוא לא חבר שלך גם. אז אתה אומר, אז בן אדם שלא יודע לעשות את האיזון הזה, כן. של תשמע, וואו, כי בסופו של דבר אתה חוזר לחיים שלך האישיים, יהיה לו רקנות מושלמת בבית שלו, וכתוצאה מכך
הבית מתחיל להתערער. אז במשפט איך גורמים לעצמנו לא להתרשם מהדבר הזה? במשפט. משפט אחד, איזה הוא השיר השמח בחלקו. איזה הוא השיר השמח בחלקו? זהו. זה הכל. שלי הכי יפה בעולם. שלך הכי יפה בעולם בשבילך, שלי הכי יפה בעולם בשבילי, שלך לא טוב לי, שלי לא טוב לך. אם בורא עולם היה מחליט שטוב לך מטוס פרטי בתאילנד או בטיוואן או בכל מיני אחרות, היה נותן לך. הוא נתן לך לגור בראשון, בפינה שלך, בבית שלך, עם האישה שלך, עם הילדות שלך, עם הילדים שלך, הכי יפה בעולם בשבילך. אשתך היא האישה הכי יפה בתבל בשבילך, אשתי הכי יפה בעולם בשבילי, הילדים שלי הם הילדים המתוקים ביותר בעולם בשבילי, הילדים שלך הם הכי טובים בעולם בשבילך. הרכב שלך, יש רולס רויס, יש פרארי, יש מכוניות מטורפות, והמאזדה החמודה שלנו, הטויוטה היפה שלנו, היא לא ברמה של... אבל היא בשבילי, לעומת סבא שלי שהיה נוסע על אופניים, אני נמצא על הכרכרה היפה ביותר בתבל. וואו, ככה להתייחס לדבר. איזה הוא השיר השמח בחלקו. שמע רבנו, מדהים. הבית שלנו מלא בדברים טובים, אני יודע שנגמר לנו הזמן, אבל תעצור רגע ותתבונן, מושיקו היקר, כמה כיף יש לי בבית. יש לי נכד אחד, אני מרים אותו, שיהיה בריא. אני מפרק אותו, פשוט מאוד, אני מוציא עליו את כל האהבה שיש לי בעולם. אני מחבק אותו, אני מרגיש עשיר, המיליארדר הגדול ביותר בעולם. אני אומר, תראה, השם זיכה אותי בנכד. יש לי חסך של בנים, אני עם בנות, יש לי 5 בנות, נכון. כן? אז אני מרים את הנכד הזה ומחזיק אותו ומנשק אותו, הוא גם יצא מתוק כזה, אתה יודע, בונבוני כזה. אני מרגיש שבן אדם העשיר ביותר בעולם, היהלומים מסתובבים לך בבית, אל תחפש אותם בחוץ. וואו, היהלומים מסתובבים לך בבית, זה יפה. לא רק שהם מסתובבים לך בבית, הם גם אלו שיכולים לשמח אותך, ורק הם. ורק הם. ורק הם. רק אשתך יכולה באמת לשמח אותך, כי בחוץ, זה לא שלי. אתה יודע מה אני הכי אוהב בתוכנית הזו? שאני תמיד יוצא מחייך. הנה, נרגענו. אז בדקה האחרונה אני רוצה רגע לדבר רגע, אבל ככה נגיעה קטנטנה, כי אנחנו בכל זאת בתוך מלחמה ותוך תקופה מאוד מאוד משוגעת. בסוף משה רבנו מדבר גם על מחיית עמלק, זה סיפור שחוזר על עצמו כל הזמן מחדש. במשפט רבנו, מי זה עמלק ואיך אנחנו עכשיו, בדור הזה, יכולים לעזור למחות אותו? עמלק זה מי שבא נגד השם ונגד משיחו ונגד עם ישראל. אני לא יודע להגיד לך מי זה עמלק. אם היינו יודעים, היינו יוצאים למלחמת חורמה. אבל יש מושג מאוד מאוד חשוב בפרשה, במחיית עמלק. עם כל הרחמנות שיש בתורה, פתאום בורא עולם נהפך להיות קשוח. כן. תמחה את זכר עמלק. רק איתם, נכון? רק איתם. אלו שבאים למחות אותך, אל תרחם עליהם. וואו. אסור לרחם על אכזריים. אתה מרחם, וזה מה שקרה לצערנו הרב. פתחו, נצנו, עזרו. איפה קראת טוב? החזירו לנו במה? ברצח, לא רוצה להזכיר את זה, מה שהם עשו לנו. מה שהם הם, הם, הם פשוט מאוד עשו את הדברים הנבזים ביותר בהיסטוריה, בעולם, שיכולים לעשות בבני אדם. אז הם עמלק? אנחנו יודעים להגיד את זה? אני לא יודע להגיד לך אם הם עמלק. אבל ההתנהגות מאוד מזכירה, נכון? המזכירה, והתורה מלמדת אותך שיש לך מישהו שמתנהג איתך בצורה כזאת, אל תרחם עליו. זה ההפך מהמידה שלי. המידה שלי היא מידת הרחמים. אני אדם רחמן בטבעי. כן, בוודאי. זה ההפך מהמידה שלי. ואני מכבד את כל אומות העולם. כלומר, אני בן אדם שמאוד מאוד, חביב אדם שנברא בצלם. כולם בצלם אלוקים ברא אותם. אבל מי שמתאכזר אלינו, מי ששוחט אותנו, מי שחס ושלום לוקח תינוק ומבצע בו מעשה מטורפים, תמחה את זכר עמלק. הכוונה היא תמחה את האכזר שמנסה למחות אותך. כל עוד אין לנו את עמלק, כל עוד אין לו את אותה אומה מבוזה, שבה, שקוראים לה עמלק, אנחנו לא יודעים מי זה, כרגע יש לנו את האנשים שמתאכזרים ושונאים אותנו, אסור לרחם על אכזריים. שנזכה בעזרת השם, גם להכניס את זה לקודקוד, גם שישב לנו טוב, גם שלא נשכח מהר. נכון. ושניפגש בשבוע הבא. בעזרת השם. ובשמחות. שבת שלום. שבת שלום.